אחת המידות החשובות ביותר, ומלא גם עבודה גדולה, אומר רבי נחמן, זה לקבל את כל מה שעובר לנו בשמחה. מידת השמחה זה מידה שכשאנחנו זוכים לה, למעשה זה בחינה של עולם החירות. ככה רבי נחמן קורא למידת השמחה, עולם החירות, הלב נפתח, המוח של האדם נפתח. השאלה היא, השאלה הגדולה, כיצד אנחנו זוכים לשמחה? איך, מה האדם יכול לעשות, בפרט שהעולם הזה זה עולם של תיקון, עולם של כל כך הרבה צרות ואיסורים וצמצומים וקשיים שעוברים על כל אחד ואחד, איך אפשר להתחזק בשמחה ולהיות בשמחה בתוך כל כך הרבה ניסיונות וקשיים שעוברים עלינו? אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול. שמחה צריך לקבל במתנה מהקדוש ברוך הוא. מתי זוכים לקבל את זה? מתי זוכים למתנה הגדולה הזאת? כשאדם מתרגל להתבונן בחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו. בפשטות. למשל, ברוך השם, יש לנו בית, יש לנו למי שיש רכב, יש לו רכב, אישה, ילדים, כל אחד. כל אחד יתבונן במה שיש לו, ולא להתבונן במה שחסר לנו, אלא להתבונן במה שיש לנו, ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נחמן, ככל שאדם יותר מתרגל להסתכל ולהתבונן בדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא נתן לו ונותן לו, ובעזרת השם גם ייתן לכולנו, לכל עם ישראל, ככל שאנחנו זוכים יותר להתבונן בזה, על ידי זה הקדוש ברוך הוא במתנת חינם משפיע עלינו שמחה. פירוש הדבר שהמפתח לשמחה זה תלוי בהסתכלות שלנו בחסדים של הקדוש ברוך הוא. כאשר האדם אומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה, וגם לא רק להגיד תודה בלי לחשוב, אלא להתבונן, זה לא מובן מאליו כל מה שאנחנו מקבלים. וברגע שאנחנו מתבוננים בזה, בכל מה שיש לנו, כל מה שאנחנו מקבלים, ואומרים לקדוש ברוך הוא תודה על כל זה, אומר רבי נחמן, האדם זוכה להיות בשמחה. זאת אומרת שאור השמחה, השמחה של להרגיש את השמחה בלב, זה על ידי ההתבוננות שלנו בחסדים של הקדוש ברוך הוא.